תשע. הנה משחק שלא תפסיקו ליהנות, בן הוק אבוקדו בום. יש לו קופסה מאוד מיוחדת, וגם אושל ומוכן, משחק לכל המשפחה. זה כתוב כאן, אנחנו נפתח את הקופסה. את המשחק הזה אפשר לשחק 2 ומעלה שחקנים מגיל 6, משחק שלוקח בערך 10 דקות. אנחנו נחלק באופן שווה או שווה את הקלפים. נחילתי את זה כרגע ל4 שחקנים, אתם יכולים יותר, אפשר פחות. וכל אחד בתורו ישים קלף באמצע ויגיד מספר. ככה יעשו כל השחקנים לפי הסדר. אני אומר 1, שם קלף. השחקן הבא אומר 2, שם קלף. 3, 4, 5, 6, 7, ככה אנחנו נמשיך. או שנגיע ל-15 ונתחיל עוד פעם מההתחלה, או שאחד השחקנים יגיד מספר והוא יופיע על הקלף, וכולנו עושים יד, האחרון שישים יקבל את כל הערימה, והמטרה שלנו להיפטר מכל הקלפים. 8, 9. אז כולם שמים יד, כמובן כל אחד שם יד אחת, והשחקן האחרון ייאלץ לקחת את כל הכיף הזה אליו תחת לערימה. השחקן שלקח את כל הערימה הוא המתחיל, והוא מתחיל מאחד. 1, 2. מקרה נוסף שאנחנו נשים את היד, במידה וייצא פעמיים את אותו מספר ברצף. 3, 4. היי, 10, 10. בום. שמים יד, אוקיי? השחקן לפניי שם 10, אני שמתי 10. סיבה טובה לעשות בום. יש גם את קלף הבום, שגם עוד איתו, אם הוא יוצא, שמים יד. האחרון ששם לוקח את הכל. קלף נוסף מעניין שעושה את המשחק הזה קצת יותר משוגע. קלף הגואקמולי, אוקיי? כשהוא מופיע, אנחנו לא שמים יד. אנחנו אומרים גואקמולי. השחקן האחרון שאומר גואקמולי, הוא לוקח את הערימה. אלא אם כן, מישהו שם בטעות יד, התבלבל, זה קורה מלא. ואז הראשון ששם לוקח את כל הערימה. כמובן שכל, בכל הזדמנות במשחק הזה, אם מישהו בטעות שם, אם מישהו שם קלף, ומישהו שם יד, וזה לא נכון, הוא לוקח את הערימה של הקלפים. קלף נוסף מעניין שיש במשחק הזה, שנשים את זה, בעצם הוא מחליף כיוון. אז אנחנו, אם אנחנו עם כיוון השעון, אז באותו רגע נגיד שהשחקן הזה שם את זה, אז השחקן הזה חוזר וממשיך עם הספירה. 7, 8, 9, 10, אוקיי, ככה ממשיכים, עד שיהיה אולי החלף כיוון חדש, או שהערימה ילך לאחד השחקנים, ואז אנחנו מתחילים שוב פעם באותו הדר. יש שני דרכים להפוך את המשחק הזה קצת להיות יותר מעניין. אחד, אם יוצא קלף שינוי כיוון, אז אנחנו גם משנים את הספירה לאחור, אוקיי? אם היינו עכשיו על 8, אז עכשיו השחקן הבא יגיד 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 15, 14, אוקיי? זה דרך אחת. דרך נוספת, אם יש בום שנוצר משתי דרכים, או שנגיד שמנו קלף עם מספר וגם יוצא מספר כפול, אז זה בעצם בום כפול, זה בעצם בום כפול, ואחד מבטל את השני, אז לא שמים יד. אם בכל זאת מישהו שם יד, הוא לוקח את הקלפים. משחק מהיר, מצחיק וכיף, שרק תרצו לשחק עוד ועוד, מגיע לנו בית פוקס מיינד, ואנחנו מאוד נהנים לשחק אותו בימים האחרונים מאז שקיבלנו אותו. תעשו לייק לסרטון שיגיע לעוד אנשים, חייבים להכיר דבר כזה, תלחצו על להירשם כמנוי ותוכלו לראות עוד סרטונים מדליקים שלנו כאלה, שמסבירים משחקים, חדר בריחה, חידונים ועוד דברים טובים. תשתפו, נתראה בסרטון הבא.